אני חושב, וואי, סך שאני רואה. יו, אני חושב במקום האחרון שהייתי בו עם התיק שני. כאילו, וזה... וזה לא פה! כאילו, מה הקטע? די, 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 זה בטח נפל לי בכיתה, לא ידעו לי להיכנס, בסך שאני קצת. טוב, אני אכתוב בסטטוס שלי, שאני משהו... אה, אולי... די, די, אני בלחץ. דורי, כתבתי לחברות שלי כדי שידעו, אבל אני לא יודעת אם זה שם, אני לא יודעת אם מפחדת. כי יש לי שתי מפרשות דיבור שם, ואולי המפתח שלי שם, ואני לא יכולה לחזור הביתה ככה, אז כאילו. וגם עוד שהכל בית ספר נפתח לי איזשהו קיצור, אז כאילו, החלטנו מהר הביתה. די, תראו מה, אני כזאת מאבדת דברים, אוף. אוף.